ברשות חבריי הרבנים, אברכים, תלמידים יקרים, אנחנו עומדים בתחילת זמן חורף. זמן של בוא אל הטבע. זמן של לבוא ולהתרכז במקום הכי עמוק והכי פנימי שיש לכל אחד. המקום הזה נקרא ראותא דליבה. כשאנחנו נוגעים במקום הזה, מה אנחנו מוצאים שם? אנחנו מוצאים שם אהבת תורה ויראת שמיים. בלימוד הגמרא יש שני שלבים. שלב אחד, שלב הבקיאות, שבו אנחנו רצים, מקיפים, מכילים, לומדים. כביכול שלב ההתאהבות בקדוש ברוך הוא. השלב השני, שלב מימוש האהבה, ההתעמקות בעולם העיון. אכפת לנו מכל מילה ומילה, כל דיבור ודיבור של האהוב ברוך הוא. לסיכום, יש לנו עכשיו זמן להיכנס פנימה אל עומק העומקים של הנשמה, אל ראותא דליבה, ששם אנחנו מוצאים אהבת תורה ויראת שמיים. ואיך אנחנו עושים את זה? על ידי לימוד התורה הקדושה. בבקיאות, בריצה, בהיקף, להוסיף עוד ועוד פרטים, להקשיב, לשמוע היטב כל מילה של האהוב ברוך הוא. יחד עם זה, לימוד העיון, שבו אנחנו שומעים מה עומד מעבר למילים, מה עומד בעומק המשמעות, מה אומר בעומק הכוונה שלו. עם זה, לימוד האמונה, שנושאת אותנו בכנפיה, מרוממת אותנו, מעלה אותנו. וביחד עם הכל, יש לנו גם את השאלה שכל אחד צריך לשאול אותו, את עצמו, מה הכישרונות שהשם חנן אותי בהם, כדי להפיק את השליחות שלו בצורה הכי טובה שיכולה להיות, על ידי זה שהוא מוצא את הכישרונות שלו, את נטיית הלב שלו, ובסייעתא דשמיא הוא יוכל להפיץ את אור השם חוצה. אנחנו רוצים לברך את כל משפחת הישיבה היקרה, את האברכים, התלמידים, הרמים וכל בני משפחותיהם, שיהיה לנו זמן טוב וחודש טוב.